שלום וברוכים הבאים למערכת ניהול האפליקציות של מובי-אפי. היום נלמד להכיר את אזור ניהול התכנים של האפליקציה שלכם. מצד ימין אנו רואים את כל הקטגוריות, האייקונים שבאפליקציה. כרגע כל הקטגוריות ריקות מתוכן ולכן מופיעות בצבע אדום. נתחיל בהגדרת שם הקטגוריה, האייקון שבאפליקציה. האייקון הראשון הוא עמוד תוכן דינמי. בואו נקרא לו קצת עליי. נבחר את תמונת הרקע של הקטגוריה, תמונה שתופיע ברקע הטקסט של הקטגוריה קצת עליי. אם נרצה, נוכל גם לערוך את התמונה ולהתאימה לגודל שנרצה. נוכל גם לא. נבחר אייקון מתאים מתוך שלל האייקונים של המערכת. ועכשיו, כל שנותר הוא להזין את התוכן. נגדיר כותרת. נוכל לצרף תמונה רלוונטית למאמר. נוסיף טקסט, ועמוד התוכן הראשון שלנו מוכן. והנה, הצבע של הקטגוריה הופך לירוק. המודול הבא, מודול החדשות או המאמרים. בואו נוסיף ידיעה. נוסיף כותרת. נצרף תמונה. נקבע למערכת מתי להעלות את הידיעה לפרסום ומתי להסירה. נוסיף את התוכן והנה הידיעה הראשונה שלנו מוכנה. כך ניתן לתזמן מראש ידיעות לכל השבוע, החודש ואפילו השנה. הנה גם קטגוריית החדשות ירוקה. במידה וישנה קטגוריה מיותרת, פשוט ניכנס למסך ההגדרות של הקטגוריה, נקיש על מחיקה והקטגוריה תיעלם מהאפליקציה. הפעולה כמובן הפיכה ותמיד נוכל להחזירה. נעבור למודול גלריית התמונות. גם כאן, כבכל מודול, נוכל לשנות את שם הקטגוריה, תמונת הרקע שלה והאייקון. אחר שנעלה את התמונות הרצויות, נוכל לשנות את הסדר שלהן, למחוק ולהוסיף. מודול הוידאו מאפשר להוסיף קליפים בודדים מיוטיוב או ערוץ שלם בלחיצה אחת. פשוט מעתיקים את שם הערוץ, ובשניות כל ערוץ הוידאו ללא כל הגבלה באפליקציה. במודול המוזיקה נוכל להעלות קובצי MP3 להאזנה באפליקציה. נוכל לציין את שמו, שם המבצע, והנה יש לנו גם מוזיקה באפליקציה. במודול הגדרות השיתוף נוכל להטמיע באפליקציה עצמה את עמוד הפייסבוק, הטוויטר ולמעשה כל עמוד אינטרנט הישר אל תוך האפליקציה. במידה ונרצה לשנות את סדר האייקונים באפליקציה, פשוט נגרור ונשנה. השינוי מיידי ומהיר. נסיים עם מודול יצירת הקשר, המאפשר למחזיקי האפליקציה להתקשר אליכם ישירות, לשלוח לכם מייל ואף לגלוש לאתר האינטרנט שלכם. הכי קל שבעולם. למידע נוסף, היכנסו לאתר שלנו www.mobiapi.com.